הודעה א', מי שביקש ממני דברים של הרב אורי שרקי, הבאתי, שכחתי מי ביקש, אבל זה אצלי. הודעה ב', בשעה 9 אני נותן שיעור חצי שעה בזום לעילוי הרב וישליצקי על מידות. לא יודע איפה, חדר קטן. מי שרוצה יכול להקשיב. יש בית כנסת בתל אביב שמצולם אוטומטי בשבת בבית הכנסת, ונותנים למשפחות אחר השבת צילום וידאו של האירוע. מה הבעיה בכך? ובמה זה שונה מצילום במעגל סגור לצורכי ביטחון? טוב, ברור שאסור לצלם בשבת, וגם אסור להצטלם בשבת. צילום בשבת. כי התנועות שלך והדיבורים שלך משפיעים על המצלמה. היה כזה פולמוס גדול בזמן הקורונה, עריכת סדר בזום, שיש רצו להתיר, אבל זה בלתי אפשרי. אם כן, אתה משפיע. התנועות שלך משפיעות. מצולם ככה, מצולם ככה, מצולם אחר. הרי זה אסור. עכשיו, אם זה לא צורכי ביטחון, זה משהו אחר. זה דבר שאינו מתכוון. אני לא מתכוון להצטלם. אני לא הולך פה ברחוב כדי להצטלם על ידי 400 מצלמות. אבל זה מצלם. אבל זה דבר שאינו מתכוון. אבל זה פסיק רשע. פסיק רשע זה לא נחלה. אני לא צריך את הצילום שלי. אמנם יש פה חקירה. אבל ניחא, באופן כללי, ניחא לי שיצולמו. כי מערכת הביטחון שולטת. אבל לי, באופן אישי, לא, אני לא צריך את זה. אז זה מחלוקת האחרונים. איך מגדירים ניחא לי או ניחא. אבל פה זה לא רק דבר שאינו מתכוון, זה גם גרמה. אני הולך, וזה מצלם. יכול להיות שזה גרמה. אם כי זה לא ברור, כי למשל, פתיחת דלת אוטומטית, על ידי שאני מתקרב זה נפתח. האם זה גרמה או לא גרמה? לא. זה לא גרמה. כי ככה זה פועל. גרמה, הכוונה, שאני עושה פעולה, והיא גוררת פעולה אחרת, שלא קשור. אני, יש שריפה, אני רוצה לעצור את השריפה, אני שם חביות עם מים, כשהשריפה מגיעה, החביות מתבקעות ונשפך מים. אבל זה לא קשור אחד לשני באופן מובנה. אבל פה זה מובנה. הדלת נפתחת כשאתה מתקרב. אבל פה זה לא ככה. זה לא שאני מתקרב למצלמה ועושה קוקו למצלמה ואז זה מפעיל את המצלמה. היא פועלת כל הזמן,
בלעדי או איתי, ואני לא מעוניין בזה בכלל. אז משמע שזה גרמה. יתר על כן, משמע שזה מתעסק. מתעסק זה דבר שזה לא בידיעתי בכלל. זה נופל עליי. אני נשענתי על הקיר וזה הדליק את החשמל. ודאי אסור לעשות את זה, אבל זה מתעסק. או אני חותך במטבח את האוכל, ניתז פירור לפה שלי. פה זה יוצא דופן. מתעסק בחלבים ועריות. איך זה מתעסק בעריות? חשבתי שזה אשתי וזה לא אשתי. זה לא שוגג. שוגג, אני לא יודע שזה אסור. אבל, אז זה פה, חוץ מחלבים ועריות שכן נהנה, פה זה מתעסק. אני הולך, דורך על הדשא, והייתה שם נמלה. ואני לא מתאים לנמלות, זה לא מעניין אותי, אני לא יודע שיש, שאין. לכן פה יש, לגבי המצלמות הביטחוניות, וזה גם ביטחוני. יש גם בתי כנסת עם מצלמות ביטחוניות. יש גנבים וכו'. זה גם דבר שאני מתכוון, בפסיק חשד ונחלה. זה גם גרמה, זה גם מתעסק, זה מכלול גורמים שזה מספיק להתיר. איך אומרים הפוסקים? הלוואי וכל הפסקים שלנו היו ברורים כאלה. אבל אם אני רוצה להצטלם, אני מעוניין, שם מצלמה, אין מה לדבר. זה לא דבר שאינו מתכוון, זה דבר שמתכוון, וזה לא מתעסק, אלא זה בכוונה, וזה לא גרמה, כי ככה זה פועל, אני רוצה שיפעל. כמו מקרר, פותחים את הדלת, מדליק אור. זה לא גרמה, כי זה ככה בנוי. כמו שסיפרתי על כפתור גרמה בארצות הברית, חרדים המציאו כפתור גרמה, אתה פותח את הכפתור, אחרי, לא יודע, 20 שניות, נדלק. It's better than a שיקסי. שיקסי הכוונה גויה, לשון נקבה של שקץ. אז זה נקרא כושר סוויץ'. כתבתי מאמר, טרף סוויץ'. זה טרף, זה לא גרמה, ככה זה פועל. ולכן, בכוונה להצטלם, או להקליט, אני שם טייפ, טייפ, זה מקליט, את, לא יודע, את המרמצווה, הקלט, המקלט מופעל על ידי שעון שבת. ודאי שאסור, זה בכוונה, אני רוצה את זה. אנחנו יודעים שיש שעושים את הדבר הזה, אבל זה אסור. שאלה הבאה. כן. אני יודע שכשאני הולך על הדשא, אני עלול לדרוך נמלים, אבל זה לא מעניין אותי. לא בשביל זה אני עושה. אני מתעסק. אפילו יכול להיות שאדם שכח ממחתה בכיס ויוצא לרשות הערבים, זה מתעסק. זה לא הדבר שאני מתכוון. דבר שאני מתכוון, אני מתכוון לעשות פעולה א', אבל אני, ואני יודע שיש תוצאה, אני לא רוצה את התוצאה. גם גרמה. אני עושה פעולה א', וזה גורם פעולה ב'. אני יודע, אני רוצה. בדבר שאני מתכוון, אני לא רוצה, אבל אני יודע. מתעסק, אני לא יודע כלום, לא יודע מה. הולך ברחוב, אני יודע אם יש מצלמות, אין מצלמות. זה מעניין אותי, לא שמתי לב שיש מצלמות. טוב. למכת דם. לפי רש"י, משה
משהו. משהו. לפרעה, בזמן שהוא היה במוקדם בבוקר, ליאור, בשביל לעשות צרכיו, כדי שחשבו שאלוהים. נכון. זאת אומרת, הוא היה הולך ליאור, משה ואהרון באו לפרעה, בזמן שהוא היה בא מוקדם בבוקר, ליאור, ולעשות צרכיו. אלוהים לא עושה צרכים, אז כשדאו לא יראו, היה בא ליאור. טוב, בפרק ז' כתוב שמשה ואהרון היכו את היאור לעיני פרעה ולעיני עבדיו. אם פרעה לא רצה שידעו שהוא עושה צרכים, איך? עבדיו היו שם. זה היה בזמן אחר. הוא לא היה הולך ליאור רק כדי ללכת לשירותים. לי יאורי ואני עשיתי נבו. הוא אלוהים והוא עשה את היאור. רש"י כותב שמכת דם, כל המים שבמצרים, גם אלה שהיו בתוך כלים, נפחו לדם. בפרק ז', פרק כ"ב, כתוב שגם חרטומי מצרים עשו כך, הפכו מים לדם. מניין היה להם מים להפוך לדם. לקחו מים מארץ גושן, שם המים לא נהפכו לדם. אני יודע. רש"י מסביר שזה בגלל שהיאור וחול, מכת דם, צפרדע הכינים, אהרון הוא שהיכה. רש"י מסביר שזה בגלל שהיאור וחול עזרו למשה. למה גם את הפיכת המטה לנחש? כן עשה. זאת אומרת, הוא לא רצה להרוס את המים לדם ולצפרדעים ולזרוק לאוויר את אפר הכבשן, כי הם עשו לו טובה. אבל המטה עשה לו טובה, לכן למה הוא הפך אותו לנחש? כי השם, כי זה כל המטרה. השם אמר לו, להפוך את המטה לנחש. גם בפעם הראשונה, בסנה, הוא הפך את המטה לנחש. טוב. באיזה מקרה עליי לברר את הכשרות ואת ההשגחה באולם אירועים שאליו באתי כאורח? עד כמה עליי לחקור את המארח אותי בביתו? למארח אותי בביתו בעניין כשרות כליו ואוכלו. אם המארח הוא אדם דתי, יש לו חזקת כשרות, ואני לא צריך לחקור שום דבר, כי סומכים על חזקה. גם אם הוא מזמין אותי לאכול אצלו הביתה, אני לא אתחיל לעשות לו חקירת שב"כ. כיוון שהוא דתי, אז זה כשר. אלא אם כן אני רואה שהוא לא דתי, או חצי דתי, או רבע דתי, זה משהו אחר. אבל אם לא, אין בעיה. חזקה. בלי חזקה אי אפשר לעשות שום דבר. איך השואל רוצה להתחתן? תביא הוכחה שאתה יהודי. אגיד לבחורה שאתה גוי. שאין לך הוכחה שאתה יהודי. חזקה שאני יהודי. תוכיח שאני לא. אז זה כל יהודי
הוא בחזקת שזה כשר. אבל מי שמוכר, הוא לא בחזקת. זאת אומרת, החנות היא צריכה כזה אישור. למה? כי החבר אוכל כשר, הוא אוכל כשר, אז הוא אוכל לי טוב. אבל בחנות הוא לא אוכל טרף, אלא הוא עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול. לפני עיוור לא תיתן מכשול, זה לא משהו נורא. היה באמריקה סקנדל. אדם היה מוכר בשר סוס, והוא היה עם זקן, הוא מעביר דף יומי. מכיר את הסיפור הזה? אני לא אכלתי. אם כן, השולחן ערוך צודק. כאילו השולחן ערוך צריך אישור שלי. אז את הקייטרינג והכל, צריך לבדוק קטל. אף על פי שיש חזקה, שאומן לא מראה לאומנותו. אם הוא ירמה, בסוף זה יתגלה, זה הסוף שלו. אבל חייבים לבדוק. אבל אני סומך על מי שהזמין את הקייטרינג, שהוא בדק היטב. חזקה. הוא מעשה, חושב רב חיים, לפסח, חיטה. אסור חיטה רטובה. היה בעצמו שם, כשקצרו את החיטה, ודשו אותה, והביאו אותה, ועשו את הקמח. כל הזמן היה שם. יום אחד הביאו את העגלה, והייתה שלולית. אז הוא הלך מסביב, איבד את המבט 3 שניות, אני לא אוכל מזה. לא השגחתי. הלך לחנות, קנה. אמרו לו, והרב חושב שבחנות הם מקפידים כמו הרב. חזקה. מכיר את הסיפור הזה? אז זה בסוף אגדת בית הלוי. נכון. אז חזקה זה דבר חזק. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך חזקה, כערך שלם. איך אתה טובל במקווה? אולי הוא דולף? חזקה. כן. מומחה כשרות אומרים שכבר אין כל כך את החזקה, כי כשאתה בודק איזה אולם, בודק איזה מסעדה, אתה קצת שואל... לא, אמרתי שכן צריך לבדוק את הקייטרינג. לא, אמרתי, זה סברה נוספת. לא אמרתי לא לבדוק, אמרתי כן לבדוק. עכשיו צריך לדעת, יש יותר מחמירים, פחות מחמירים, טרף, לא סביר שזה טרף. אבל הוא לא, חומרות מסוימות הוא לא עושה. זה יכול להיות. יש דברים שהם לא חומרות, וזה למשל חסות וכאלה שלא בודקים. לא, אבל אמרתי. קייטרינג, חייבים לבדוק. חייבים. אבל פה אני סומך על היהודי. אני לא סומך על הקייטרינג. אני לא אסע עכשיו לקייטרינג. אני סומך על היהודי, וגם אני לא שואל אותו שאלות מביכות ומעליבות. זה כשר? זה לא כשר? מה, אני גוי? מה, אני חילוני? אני לא שואל אותו שאלות. כן. מה? אם אוכל מודר זה משהו אחר. אתה יכול לומר, תראה, אני אוכל מודר. האם זה מודר או לא מודר? מהדרין. אבל הרבה אוכלים מודר בבית, וכשהם מוזמנים, לא אוכלים מודר. קיבלו על עצמם מודר בבית, ולא אצל המשפחה או חברים וכולו. בספר, ועליהו לא ייבול. סיפורים על הרב שלמה זלמן אוירבך. בת שירות לאומי, לא זוכר. מוזמנת אצל המשפחה. ואני יכולה לאכול שם. אני לא יודעת מה קורה.
הם דתיים? כן, תאכלי. שאלה אותו, וגם הרב נוהג ככה? כן, אני מוזמן לחתונה, אני אוכל, אני לא בודק. זה הסיפור. יש עוד סיפור שני שם. על הרב? הרב זוננפלד, זה מובא שם. הרב זוננפלד. כלומר, יש משל, חלק. ספרדים אוכלים חלק. אשכנזים, יש כן, יש לא. אבל נהגו בצפון אפריקה. מי שמוזמן, הוא לא בודק אם זה חלק או לא. הוא לא בודק. זה סוגיה שלמה. אני חייב לבדוק, לא חייב לבדוק. אפשר לבדוק. לא, לא שאלו שאלות. הוא מעשה בתוניסיה. זה סיפור שאני אוהב. לכבוד שבת, מחר. וכן, רב אחד מוזמן לאיזה אירוע, בר מצווה, לא יודע מה. בעל הבית, שגם היה רב, אמר, כבודו לא אוכל? לא, למה? אני מסופק על הכשרות. הלך, סגר את הדלת עם מפתח, לקח כיסא, ואמר, או שכבודו אוכל, או שאני שובר לו את הכיסא על הראש. אני אוהב את הסיפור הזה. האם בסוף הוא שבר את הכיסא על הראש, או לא שבר, אני לא יודע, אבל הסיפור אמיתי. מה, אתה אוכל את זה, נשאיר את זה בלגן? סיפרתי. פעם הייתי בחתונה, אומרים לו, אתה יושב פה על יד המקובל האלוקי. מקובל אלוקי? זה חשוב. הסתכלתי על המקובל האלוקי כל הזמן, קודם לאכול. הביאו בשר, הסתכל ימין ושמאל, לקח את הבשר, שם בשקית ניילון, הכניס לכיס, הוציא מהכיס שקית ניילון עם בשר אחר ושם בצלחת. מבינים מה זה מקובל אלוקי? לא לפגוע, לא... לכן, כשאתה מוזמן, במיוחד שעל פי רוב, סתם כלים, אינם בני יומן, וביטול בשישים, והרבה הרבה נימוקים. אתה מוזמן, תאכל מה יש. הרב גורן פעם היה באיזה אירוע. הוא לא אכל בשר. נעלבו. הרב לא סומך על הבשר. לא, אני צמחוני. כמעט פרסמו בכל העיתונות. לא, אני, הוא היה צמחוני, הוא לא אכל בשר. כשאדם שואל שאלה, האם עדיף לשאול על עצמו או בסתם? ובכלל, איך אדם יכול לשאול על דברים אישיים וחולשות שלו בלי להתבייש? נשאל איך שהוא רוצה לשאול. אומר, לפעמים אדם אומר, יש לי שאלה תיאורטית. שאלה תיאורטית. שלא אחשוד בו, שאלה מעשית. מה השאלה תיאורטית? תראה, מי שרצח פעמיים, אתה רואה. מי שזה. שישאל איך שהוא רוצה. יש גם אדם אומר, אני שואל, חבר ביקש ממני כי הוא התבייש. חבל, היה יכול לבוא בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. האדם שואל איך שהוא רוצה לשאול. איך, כשאנשים שואלים בטלפון או באינטרנט או ב... איך זה נקרא? בסמארט, ב-SMS. שואלים, אני, ואני לא יודע מי השואל. אז זה מאוד משחרר, השיטה הזאת. ככה הוא חופשי לספר הכל. אז הוא מקבל גם שאלות, דברים נוראים ואיומים. מה היה לי אתמול, לא זוכר. כן, זה מייל. מישראל ישראלי. שמה היה? אישה בעבודה, הוא חטא איתה. מה לעשות? מה לעשות עכשיו? וזה, ואשתי, וזה, וזה. נכון. אדם לא, על פי רוב, לא מעיז
לשאול שאלות כאלה. קיצור, זה עניין אישי. אין מה להתבייש שעושים עבירה. כולם עושים עבירות. בישיבה אחרת, כמובן. כולם עושים עבירות. לא. אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל צריך לעשות תשובה. איגרת הרב קוק. האדם לא נברא בצורה כזאת שלא יחטא. אלא שני דברים. א', הוא צריך לנקוט באמצעי זהירות לא לחטוא. אם הוא חטא, לעשות תשובה. כדכתיב בלטינית, אומנום אסט אררי, דיאבוליקום פרסברארי. הבנת? זה הוא לא הבן. אומנום אנושי, כמו באנגלית, human. אומנום אסט הוא אררי, לעשות טעות. דיאבוליקום סטני. פרסברארי, לתמיד בזה. כולנו עושים טעויות, אבל לא לתמיד. אמנם הרבה פעמים אדם עושה עבירה, עושה תשובה, עושה עבירה, עושה תשובה. בסדר, אבל הוא נלחם, הוא נלחם. הרי, אדם, אנשים עושים עבירות, זה קורה. וגם אנשים שלא מספרים שעושים עבירות, זה לא אומר שהם לא עושים עבירות. לא, אנחנו מכירים את העולם. לכן אדם לא צריך להתבייש, אבל אם הוא יתבייש, ישאל וישלום שם. אפשר גם מכתב. נכון, זה. נשים מתביישות לשאול על כתמים, אבל בשביל שום אבון, אבל הן מתביישות. שמות בתא עם מספר טלפון. אס-אמס, שולח, כן, לא. מה הבעיה? היא לא עשתה שום דבר רע, היא מתביישת. אישה מתביישת שידעו שהיא הולכת לטבילה. אין שום עבירה. אין שום דין להסתיר. אבל היא מתביישת. אז נגמר הנושא, מה אתה רוצה? מי שמתביישים לומר אם היא בהיריון בן או בת. בסדר, לא חייבת לספר. אבל בשביל ניסור. לא יודע אם זה בן אומן. כן, מי רצה לשאול? מה קורה שלא יתבייש, כולם עושים עבירות? מהעבירה צריך להתבייש? לא יתבייש? אז כולם עושים עבירות, אז לא צריך להתבייש, אבל מהעבירה צריך להתבייש? ודאי, אדם מצטער שהוא עשה עבירה, אבל לא צריך להתבייש שהוא שואל איך לפתור את הבעיה. הדרמה, זה סימן של גדלות, שהוא לא מתבייש לשאול איך לתקן את המצב. כל הכבוד, מודה ועוזב, ירוחם. משה רבינו טעה 3 פעמים, הכריז במחנה, טעית, טעיתי. יש מליצה כזאת, מודים דרבנן. יש שני נוסחות מודים, מודים דרבנן. הרבנן הם מודים על האמת. או אם אדם הוא מודה שהוא עשה טעות, אז הוא דרבנן, זה סימן שהוא תלמיד חכם. ודאי אדם מתבייש שעשה עבירה, אבל הוא לא מתבייש לשאול. סימן שהוא אדם אמיתי, וכולו. זה מחלוקת אם אדם צריך להסתיר עוונותיו, לא להסתיר. הרמב"ם מביא בהלכות תשובה. הוא אומר, אדם לא צריך לספר על עוונותיו. אשרי כסוי עוון, וכולו. אם זה בינם לחברו, לא לחסות. להודיע לכולם, עשיתי לו ככה, בן אדם לשם, שלא יספר, כי זה מעודד וכו' וכו'. אבל אם הוא רוצה לשאול איך לפתור את הבעיה, אז הוא לא מעודד כלום, אדרבה. הוא רוצה לתקן. ומעשה, לסיום, במורה בכיתה י"ב, שכל כמה זמן הסביר אסור לעשן, מסוכן לעשן, מתים מעישון, מתים 8,000, כל שנה מתים ילדים, מתים. יום אחד, תלמיד תפס אותו ברחוב מעשן. חידה. מה היית עושה?
אם היית המורה, אפשר לעשות מזה סימפוזיון. למחרת הוא בא לכיתה, אמר, אני מעשן. אני לוחם שנים להפסיק ואני לא מצליח. אז אני לא רוצה שזה יקרה לכם. צדיק המורה הזה. טוב, סיכום, אל תעשנו. גם אני לא מעשן. אתם יכולים לעקוב. זה לא טעים בכלל. וכבר הסברתי לכם מה לעשות. הנוער בתיכון הוא מעשן, כי זה משדר גבריות. סיגריה משדר, אז מה אומר, תראו? לוקח כיסם, מחזיק ככה, מדבר עם כיסם בשיניים, עם שיניים סגורות, זה משדר גבריות. וזה הרבה יותר זול מסיגריות. קופסות כיסמים, 5 שקלים, מחזיק כמה חודשים. אז אם אתה נפגש עם בחורה, רוצה לשדר גבריות, או אם אתה נשוי, משתך אומר, זה אברך רך. כן, מה אמרת? מי שרוצה, אני מוכר כל אחד. שיריים של הרבה, $1,000. אגב, זה...